חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל, ובסרטון הזה אנחנו נלמד איך לעשות שפכטל על פאזות של לוחות גביס. אנחנו נעבור על כל השלבים של העבודה, כולל מילוי פאזות, שיוף פאזות, מריחת חומר פריימר, חומר יסוד וצביעה. צביעה בעצם של לוחות גביס. תשימו לב שבסרטון הזה אנחנו נעשה שפכטל רק על פאזות. אז דבר ראשון אנחנו שמים חומר פריימר על פאזות. לפריימר יש מספר תפקידים. דבר ראשון הוא מונע מחומר שפכטל גביס להתייבש מהר מדי, ובנוסף גם הוא מחזק את החיבורים עצמם. אז מורחים חומר פריימר על פאזות, ואחר כך אנחנו מורחים חומר אוניפלוט. זה שפכטל גביס, זה לא שפכטל רגיל, זה אוניפלוט של חברת קנאוף. בעצם זה חומר שלא שוקע והוא גם מתייבש מהר, בניגוד לשפכטל אמריקאי רגיל. בנוסף לחומר אוניפלוט אנחנו צריכים להדביק סרט פיברגלס. פיברגלס מונע סדקים בעתיד בין לוחות גביס. פעם השתמשו בנייר, היום משתמשים בפיברגלס. אז אנחנו ממלאים חומר אוניפלוט, אחר כך שמים סרט פיברגלס ועם מרית מטביעים אותו בתוך החומר. מצמידים אותו היטב ובמקביל מנגבים את כל העודפים של החומר ולוקחים אותו חזרה למלץ'. כאן בסרטון הזה נדביק את הפיברגלס לכל האורך של הקיר. זה גובה 2.60, ככה שיהיה לכם לטובת ההדגמה מלאה. אז כאן ממלאים חומר אוניפלוט לתוך הנישה של הפאזות. לכל האורך של הקיר כבר אפשר למרוח, ואנחנו מצמידים את הסרט פיברגלס לחומר, ואחר כך עם מרית מטביעים אותו בתוך החומר. פעם השתמשתי בחומר פרופילה בתור מילוי ראשוני, והגעתי למסקנה שפרופילה זה חומר שקצת שוקע. לכן היום במקומות יבשים בלבד אני משתמש באוניפלוט של קנאוף. זה חומר שאינו שוקע. מה זאת אומרת? אם מרחתם שכבה של סנטימטר, אז תישאר לכם שכבה של סנטימטר. הגעתי למסקנה שפרופילה כן קצת שוקע, בסרטונים קודמים השתמשנו בחומר הזה. אבל היום משתמש באוניפלוט של חברת קנאוף. שכבה שנייה אנחנו כבר שמים שפכטל אמריקאי רגיל. זה שפכטל על בסיס גיר. זה חומר רוקבון של נרלט והוא מיועד להחלקה. החומר הראשון אוניפלוט היה מיועד למילוי, כי הוא לא שוקע, אפשר לשים כמויות גדולות של חומר, וחומר הזה מיועד להחלקה. כבר לא שמים כמויות גדולות של שפכטל, מורחים שכבות דקות. פשוט עכשיו אנחנו רוצים שפאזה תהיה חלקה. אנחנו שמים שכבה דקה לכל האורך של הפאזה, טיפה מרחיבים אותה, כלומר עולים טיפה על גביס בשביל לטשטש את הגבולות בין גביס לפאזה. שימו לב, אל תשימו הרבה חומר. יש אנשים ששמים כמויות גדולות של חומר ואחר כך הם עושים שם סוג של בליטות כאלה. הם שמים הרבה חומר, לא מנגבים אותו, אחר כך גם לא מורידים אותו בשיוף, ואחרי צביעה רואים שעל כל חיבור של לוחות גביס יש בליטות. בעיקר אם זה איפשהו במסדרון ויש תאורה צדדית.
עכשיו, פעם אחרונה, פעם שלישית, עוד פעם מורחים חומר שפכטל אמריקאי, רוג-בון של נרלט. היה חסר לי טיפה באמצע, אז אני ממלא פה באמצע. מכיוון שלחצתי עם האצבעות על המרית חזק מדי, אז נהיה שם קצת חוסר באמצע. אז מורחים שכבה אחרונה, מורחים ומנגבים, מורחים ומנגבים עם מרית, וככה חומר נשאר רק איפה שהוא צריך להישאר. אין בליטה, אין עודף של חומר. הגביס ושפכטל בקו אחד. עכשיו אנחנו מבצעים שיוף על ידי נייר P400 או P350, קוראים לזה גם נייר 0, וכאן מטרה לטשטש את הגבולות בין שפכטל לגביס, לעשות את המקום הזה אחיד. מכיוון ששמתי מעט חומר, אין לי יותר מדי מה לשאף. אני פשוט עובר, רק מחליק את זה, מוריד כל מיני פגמים קטנים וזהו. במידה ושמתם הרבה חומר ואתם צריכים להוריד אשכרה בליטות ועודפים של חומר, אתם יכולים להתחיל שיוף עם נייר P180 ואחר כך לשיוף סופי לעבור לנייר P400. אבל כאן אמרתי, שמתי שכבות דקות מאוד, לכן מלכתחילה שייפתי עם P400. עכשיו אנחנו עוד פעם שמים חומר פריימר S על כל הקיר, כבר על הכל. בהתחלה שמנו רק על פאזות ועכשיו שמים על הכל. הפריימר S נספג לתוך שפכטל ונספג לתוך גביס, הוא מחזק אותם לקראת צביעה, כי צבע עם מים יכול לדלל לנו את השפכטל יבש. ופריימר הוא מחזק את השפכטל, מחזק את הגביס, והוא עושה לנו בעצם משטח אחיד וחזק לקראת צביעה. בנוסף הוא משפר מגע בין צבע לקיר. מורחים פריימר היטב, תשימו לב שלא יהיו טפטופים, עודפים של חומר. ועכשיו אנחנו מבצעים צביעה עצמה. כאן אני צובע בצבע אקרילי, זה נירוקריל של חברה נרלט. חומר מאוד טוב, יש לו כושר כיסוי מעולה. אפשר גם להשתמש בסופר קריל של טמבור, זה לא כל כך משנה, לפי מה שאתם תחליטו. שימו לב, בצביעה מאוד חשוב לגלגל צבע היטב, תמיד להסתכל על הקיר ולראות שאין פסים, שאין טפטופים, שצבע הוא אחיד, אין באיזשהו מקום עודף של צבע למשל. בסך הכל צריך לצבוע את זה 3 פעמים. אז זהו, אנחנו סיימנו את העבודה. בסך הכל צבעתי כאן קיר 3 פעמים. קיר מאוד לבן וצבע אחיד. מסתכלים על הקיר, רואים לבן בכל המקומות, לבן שווה וזהה. בנוסף אתם יכולים לראות, למרות שעשיתי שפכטל רק על פאזות ורק על ברגים, לא עשיתי שפכטל מלא, עדיין אפשר לראות שקיר הוא חלק, אחיד, ואין איזשהו פגמים או משהו, אין איזה בליטות, לא רואים בכלל איפה הפאזות. למרות שיש תאורה מהצד, התאורה מהצד, מה שיש בסוף המסדרון, תאורה מהצד תמיד חושפת לנו כל מיני פגמים. ובמידה אם עבודה לא נעשתה כמו שצריך, אנחנו נראה את זה אחרי צביעה. אבל ניתן לראות כאן שהכל לבן, חלק, כמו שצריך. צריך לעבוד פשוט שלב אחרי שלב, להקפיד על כל התהליך, ואני מאמין שגם אתם תצליחו. אז אם אהבתם את הסרטון, תשימו לייק. אם יש לכם שאלות, ניתן לשאול אותן בתגובות מתחת לוידאו. תירשמו לערוץ כמנוי, זה לא עולה כסף, אשתדל להוציא עוד סרטונים נוספים בהמשך. בנוסף, אם לא הבנתם משהו, בתגובות מתחת לוידאו אני משאיר תגובה ראשית עם פירוט של כל התהליך. אם לא הבנתם משהו, אתם פשוט תקראו תגובה מתחת לוידאו, ותראו שם את כל התהליך מפורט לפי הזמנים. אני אסביר גם
למה עשיתי כל דבר, שיהיה לכם ברור, וזהו. שוב פעם, תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות.